לפני שבוע סיפרתי לכם כי חליתי במחלת הסרטן, סרטן ושת ברמה 3. מדי שבוע בתוכנית אספר משהו ממה שעובר עליי. קצת שמח, קצת עצוב, הרבה אי-וודאות, המון תקווה באופטימיות, אבל אני הולך לנצח. אני קורא לפרויקט חימו, זה לא מים, והיום איך מתמצרים בבית חולים הדסה עין כרם. מי שבא לבית חולים הדסה עין כרם למצוא חנייה, אם הוא מוצא חנייה, זה כמו שהוא מצא דירה למשתכן ברמת אביב. אין סיכוי למצוא. אתה מגיע לעולם המרכזי, ואז אתה שואל איפה אתה, אז אומרים לך, אתה בבניין דוידזון או במגדל הישן? אני אומר להם, באמא שלכם, אני עומד בעולם הגדול, אני לא יודע איפה אני, מה דוידזון, מה מגדל ישן? שום סיכוי למצוא. אני הולך למודיעין, אומר למודיעין, אני צריך להגיע לקומה הזאת והזאת, אומרים לי, אין בעיה, תמיד זה אותו דבר, תלך ישר, שמאלה, ימינה, תיקח מעלית, תעלה שתי קומות, לא חשוב איזה מחלקה ביקשת. אוקיי. אני מגיע, הולך שמאלה, ימינה, לוחץ, אבל לחצתי מינוס 2. אני לוחץ מינוס 2, אני מגיע למחסן. פוגש שני עובדים ערבים, והם אומרים לי, אתה מחפש את הרפואה הגרעינית פץ? אני אומר להם, כן, אני צריך לבדיר. הוא אומר, בוא ניקח אותך. והם מביאים אותי. אוקיי, אני הולך בדרך, ואז אני עובר ליד קבוצה של אנשים, ואני שואל מישהו, מי האנשים האלה? אז הם אומרים לי, הם ממתינים לחימו, בתור לחימו. ואני אומר, איזה מסכנים, הם חולי סרטן. ואני עוד לא במודעות שגם אני חולה סרטן. ואני מגיע לבדיקות הפץ, שזאת מכונה מטורפת, שעובדת נונסטופ, כל רבע שעה, 20 דקות, נכנס בן אדם, אנשים יוצאים מן הכלל שעובדים שם, זאת מכונה עם רזולוציה מאוד מאוד גבוהה, את נכנסת, משקיבים אותך, למעלה, למטה, כל הטיפול הרגיל, ואחר כך יוצאות תוצאות, והתוצאות היו, בוא נאמר, לא מי יודע מה, ישירות מה שחשבנו, אין גורות, אבל סרטן 3, ומפה יתחיל הטיפול חי. כל יום שני בבית החולים בהדסה, עין כרם, מופיעות שתי בנות, באות למחלקה, והן שרות לעובדים. אחת זה הילה אחיאל שמנגנת בכינור, ואחת זה ליאת רוז קידר שמנגנת בגיטרה. הן עומדות במסדרון, מובילים אוכל, מכניסים אוכל, מוצאים חולים, מכניסים חולים, והן מנגנות, והן שרו את השיר בחנוכה לראות את האור. זאת לא הקלטה אולפנית, אני צילמתי וככה חלק מהסאונד נשמע, אבל זה מאוד ראוי. ישבתי כמה דקות וראיתי את העבודה של הרופאים שם. הגיע זוג מנוף הגליל, בבוקר, זוג סקנים, ולא היה להם טופס, אישור מסוים, אז הם לא יכלו לעשות את הבדיקה. כל היום, רופא בחור מבית צפפה, שאני לא זוכר את שמו, ורופא אחת אירנה, נלחמו עם קופת חולים להשיג להם את התרופה. בארבע, כשיצאתי מהפץ, בארבע, השיגו להם את האישור רפואי שיכולו לקבל את התרופה. הייתי צריכה לראות איזה שמחה הייתה שם, של כולם שהם הצליחו.